אפשר להתמקד בו. זה היער עכשיו שמתחיל לעבוד, מתחיל לזלוג אליו האש. נהגיע אליו לוחם אש עכשיו, והוא יבלום את השריפה. החום פה הוא פשוט אדיר, הרוחות. הרוחות פה לוקחות אותנו לתוך הבתים. לוחמי האש עובדים פה בצורה מדהימה פשוט. הם נכנסים פה בתוך האש. נקווה שנעבור את הלילה הזה שקט יותר. עכשיו אנחנו עוברים...